טוב, אז אנחנו ממשיכים את מגילת אסתר, אנחנו הגענו עד פסוק י'. מתחילת המגילה בעצם מה שראינו זה על העצה הרעה שהייתה לאחשוורוש ולאמן, של ושתי, כן, שלושה קודקודים רעים שהם שלושתם מנסים להחטיא את עם ישראל. והם עושים את זה, אפשר לקרוא לזה די בהצלחה. וסיימנו שלא רק היהודים, הגברים חטאו, אלא גם הנשים חטאו. גם גברים וגם נשים, כולם חטאו באותו המשתה. ביום השביעי, ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר לי מאומן בזתה, חרבונה, בקתה ואבקתה, זיתר וחרקס, 17 ריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה כטובת מראי. אז ביום השביעי אמרנו היה משתה 180 יום, והיה שזה היה לכל שרי פרס ומדי, ואחר כך יש משתה 7 ימים שזה לכל האנשים הרגילים, אנשי שושן, כולם מוזמנים למשתה הזה. אנחנו מדברים עכשיו על המשתה האחרון, המשתה של 7 ימים. אז ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, אז הוא אומר לשרי פרס ומדי שהוא רוצה להביא את ושתי. חז"ל אומרים, שלושה מרחיבים דעתו של אדם. אלו הן. שלושה דברים עושים לבן אדם ככה, מרחיבים את דעתו. דירה נאה, כלים נעים, ואישה נאה. אז דירה נאה, אז המשתה הזה, להרחיב את דעתם של כולם, היה דירה נאה, היה שם את המשתה, את כל הפאר והדר, כמו שלמדנו במגילה. יש לנו את הכלים נעים, שזה גם כן למדנו על כל ההשקעה שהייתה במשתה. מה שהיה חסר זה רק אישה נאה. אמר להביא את ושתי בחתר מלכות, הוא רוצה להביא את המלכה גם כן שכולם יראו אותה. כטוב לב המלך ביין. ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין. מה זה כטוב לב המלך ביין? זה ביטוי שמראה שהוא נשלט על ידי הלב שלו. הוא לא שולט על הלב שלו. הלב שלו טוב, תתחיל להשתגע, עושה שטויות. הדרך הנכונה היא לשלוט על היצרים, לשלוט על הדחפים. אבל אצלו זה לא ככה. כן, כולם מכירים את המערכת של האדם. האדם זה בריאה שהוא עומד בצורה מונחת. כל עולם החי זה מאוזן. אצלהם מערכת המוח, הלב והכבד מאוזן, באותו, בהשוואה. אין אחד מעל השני. אצל האדם זה עובד בסדר כזה. מוח למעלה, שהוא אמור לשלוט על הלב, שהוא אמור לשלוט על הכבד. כבד זה התאוות, הדחפים. הלב זה היצרים. אז אצלו הלב שולט עליו. כטוב לב המלך ביין אמר להביא את ושתי. אומר המדרש, הרשעים ברשות ליבם. הם ברשות הלב שלהם, הלב שלהם שולט עליהם. ויאמר עשיו בליבו, אמר נבל בליבו, ויאמר ירובעם בליבו, וגם אצל המן במשך המגילה, ויאמר המן בליבו. הלב שולט עליו, הדיבור אצלו זה בתוך הלב. אבל הצדיקים, אצלהם זה לא בליבו. אבל הצדיקים, ליבם ברשותם, הם שולטים על הלב שלהם. זה שכתוב שמואל וחנאי מדברת על ליבה. היא מדברת אל הלב שלה, לא הלב שלה מפעיל אותה, אלא היא מדברת אל הלב. לדבר זה הנהגה, כשאומרים משהו מה לעשות, זה נקרא לדבר. וחנה היא מדברת על ליבה. וישם דניאל על ליבו. דניאל שם על הלב שלו. כן? תודה רבה. אז כולם, כן, מדברים על הלב שלהם. כולם מדברים על הלב. לא בתוך הלב, אלא הם שולטים על הלב שלהם. ואומר דוד, דוד המלך, אל ליבו, ודומים לבוראם. כל הצדיקים זה כמו, מתנהגים כמו הנהגת הקדוש ברוך הוא. ויאמר השם אל ליבו. זה כתוב בראשית. אז תמיד המידה צריכה להיות שהלב ישלוט, שהמוח ישלוט על הלב, ינחה את הלב, ינתב את היצרים. כל הדחפים שלנו, לנתב אותם, לדעת לשלוט עליהם, ולא שהם שולטים עלינו. אצל אחשוורוש, ביום השביעי כטוב לב המלך ביין. ליבו טוב ביין, עושה דברים לא נורמליים.
אמר, למאומן בזתה חרבונה, בקתה ואבקתה, זיתר וחרקס, 17 המשרתים את פני המלך אחשוורוש. יש לו 17. התרגום יונתן בן עוזיאל על המגילה, אז הוא מדבר על, על הפסוק הזה, אז הוא נותן לו הקדמה. הוא מספר שמרדכי הצדיק היה צלי, היה מתפלל, קדם השם, לפני הקדוש ברוך הוא. מהיום הראשון של המשתה של 7 עד היום האחרון. כמו שלמדנו, כן, מרדכי ידע את המזימה הזאת של המשתה, שכל המשתה הזה הוא נעשה רק בשביל להחטיא את עם ישראל. אז מהיום הראשון עד היום השביעי, היום השביעי, אומר התרגום הנתן בן עוזיאל, זה לא רק היום השביעי למשתה, אלא זה היה שבת. זה היה יום שביעי ממש, יום השבת. המשתה התחיל ביום ראשון, המשתה לכל העם, והסתיים בשבת. אומר התרגום הנתן, לחם לא אכל ולא שתה, עד היום השביעי דיו שבתה, שזה היה בשבת. והוא ממשיך, והיא התקבלה, כן, עלת, קבילתי, התפילה שלו, ותפילת הסנדרין, לפני הקדוש ברוך הוא. כדי שביום השביעי הם ינצלו. מה קרה ביום השביעי? וקד שפר ליבד המלכה בחמרה, כשהמלך היה טוב ליבו ביין, גרי בהשם מלאכה דשגישת המשתאון. הקדוש ברוך הוא גירה בו. מלאך, שהמלאך ישבש להם את המשתה. אמר למאומן בזתה ואבקתה, זיתר וחרקס, אלה הם שבעת הסריסים. מה זה 17? מתי צריכים 7 משרתים? מה המספר הזה 7? אומר התרגום הנתן בן זויאל, 7 רבניה דשמשין בילן 7 יומין קדם הפה מלכה אחשוורוש. הוא רצה שיהיה 7 כמו שיש בכוכבים. יש 7 ימים, יש 7 כוכבים, כל אחד משמש ביום אחד. הוא רצה גם כן שאצלו המלכות שלו, כמו מלכות הדירקיה. ככה אומר האור החדש, כל כוונת אחשוורוש יהיה מלכות הדערה כמלכות הדירקיה. הוא רצה לדמות המלכות שלו, כי אנחנו, הרי הקונספט שלנו פה זה שהמשתה הזה הוא בא להטעות. הוא נסע שם כמו בית המקדש, כלים מכלים שונים, הצורה כמו כיסא המלכות, כמו שהיה את... כיסא של שלמה המלך, כל מה שדיברנו בפרקים הראשונים. הוא ניסה אפילו כרצון איש ואיש לעשות כמו ימות המשיח לעשות פה, שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו לעתיד לבוא. כרצון איש ואיש, כל אחד מה שהוא רוצה. איך אומרים? להשלים את התמונה, יש לו גם 17, הוא מינה לעצמו 7 משרתים, כל אחד משרת ביום אחר. כמו שיש 7 כוכבים. ולכך היה לו 7 משרתים כמו למעלה, השם שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב, לבנה. כל אחד מושל ביומו, וכן כאן. כמו שהוא בתרגום נתן בן עוזיאל, כל אלו 7 משרתים, היה כל אחד משמש ביומו. כל אחד, זה לא 7 כל הזמן, אלא כל אחד ביום אחר. כמו הקדוש ברוך הוא רוצה להיות. אמר רבי יצחק, עובדי כוכבים אין להם טובה. לא יכול להיות טוב לגויים, לא יכול להיות טוב. דכתיב, וטוב לא יהיה לרשע. פסוק לרשע, לא יכול להיות טוב. שאלו אותו והכתיב, כטוב לב המלך ביין, אחשוורוש הרי היה רשע גדול. כתוב שהיה לו טוב. איך אתה אומר שאין טוב לרשעים? אמר להם, בטוב לב המלך לא כתוב כאן, לא כתוב שבטוב, אלא כטוב. כזה כף הדמיון, כאילו טוב. חוגגים. אפשר לראות, לצאת לעולם, לראות הרבה חגיגות, הרבה אקשן, הרבה בלגן. ונראה שאנשים נהנים. זה לא ענה אמיתית, זה כטוב. מישהו מספיק בוגר וקצת הסתובב וקצת חווה דברים, אז הוא יודע. יש הרבה דברים שנראים כמו שמחה, כמו עליצות, כמו... זה לא זה. זה לא זה. זה לא שמחה אמיתית. זה לא טוב אמיתי. זה כטוב. זה נראה טוב. זה לא טוב אמיתי. כטוב לב המלך, כף הדמיון. טובה ואינה טובה. זה טוב, אבל זה לא טוב אמיתי. אבל טובתן של ישראל, טובה שלמה, שנאמר, וילכו לעוליהם שמחים וטובי לב על כל הטובה. מי ש... גם בדור שלנו, כן, שזה דור של... בגלות, גלות קשה, יש הרבה הסתר פנים, הרבה הרבה הסתר פנים. אבל עדיין כל אחד מאיתנו יכול להרגיש כשהוא עושה מצווה טובה, או שהוא ככה לומד טוב, שומר שבת כמו שצריך. הוא יכול להרגיש, זה טוב, זה טוב. מרגישים זה טוב, זה טוב, זה טוב. טובתן של ישראל טובה. זה טובה שלמה, זה לא כמו אצל הרשעים שאצלהם זה כטוב. חגיות, פיצוצים, אבל זה לא זה, זה לא זה.
אמר רבי יוחנן, משום רשבי, בשם רבי שמעון בר יוחאי, כל טובתן של רשעים רעה אצל צדיקים. כל מה שרשע יכול לייצר טוב, בשביל צדיק זה רע. מאיפה הוא לומד את זה? שנאמר, הקדוש ברוך הוא אומר ללבן, ישמר לך, פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע. ככה הוא אומר ללבן, תיזהר, אתה נפגש מחר עם יעקב, לא לדבר איתו מטוב ועד רע. אומרת הגמרא, בשלם הרע אני מבין, לא לדבר עם יעקב רע, לא לעשות לו רע. אבל למה לא לדבר איתו טוב? מה רע בטוב? שיהיה טוב. למה לא טוב? אלא טוב המי לא, אלא שמע מינה, אומר רשב"י, אפילו טובתן של רשעים רעה אצל צדיקים. הטוב הכי טוב שיכול רשע לייצר, בשביל צדיק זה רע. ולמה זה? למה זה? זה גם פשוט. אם אני לוקח גרעין של תפוח, שם אותו באדמה, מה יכול לצאת מזה? רק תפוח. גרעין של מישמיש, עושים באדמה, יצא מזה רק מישמיש. בחיים יצא מזה הפרסק או משהו אחר, הפרסמון, לא יצא מזה. רשע זה רע, זה רוע. רשע, כל הפירות שהוא מייצר, גם אם זה נראה טוב, לא רק שלא יכול להיות לא טוב, רק כטוב, גם כשהוא מייצר טוב, זה לא טוב. אותנו זה מאוד מבלבל, כי אנחנו תמיד רואים את העולם הגדול, אומרים, יש רע, יש טוב, אפשר לקחת מזה, לקחת משם. זה לא, לא, לא. אי אפשר, אי אפשר. מייצרים מדבר רע, יוצא רק דבר רע. מדבר רע לא יכול לצאת לעולם דבר טוב, לא יכול. זה מין אחר. הרי זה פירות, אדם מייצר הרי פירות. מה הוא מייצר? דבר שהוא ממינו. רשע לעולם לא יכול לייצר טוב. ולכן לרשעים לא יכול להיות טוב, גם אם זה נראה שטוב להם, זה לא טוב אמיתי. ורשע גם לא יכול לייצר טוב, כי מרע יוצא רע, יוצא מינו, לא יוצא משהו אחר. לכן, אין, לצדיק אין מה לחפש שום דבר מרשע, כך אומר רשב"י. טובתן של רשעים רעה היא אצל צדיקים, זה רע, זה רק רע, רע נקי. זה מדרשים, אבל יש בזה הרבה שכל, ואני אומר לכם, אנחנו לבד לא חושבים על זה, אבל מי שרואה את זה, מקשיב לזה, אחר כך מסתכל על העולם, הוא רואה זה. זה ככה, זה ממש ככה. אומרת הגמרא ביום השביעי כטוב לב המלך ביין. הגמרא מסכת מגילה מביאה את זה. שואלת הגמרא, מה זה ביום השביעי כטוב לב המלך ביין? מה, עד עכשיו לא היה לו טוב, רק ביום השביעי נהיה לו טוב? אתו עדשת על אותיו ליבי בחמרה, עד עכשיו הוא לא שתה יין? מה קרה ביום השביעי פתאום? אמר רב, היום השביעי שבת היה. כמו שהתרגום נתן בן עוזיאל מביא על המגילה, זה היה יום שבת. שישראל אוכלים ושותים, מה קורה כשישראל אוכלים ושותים, עושים קידוש, שותים יין? כולם שותים יין. מתחילים בדברי תורה או בדברי תשבחות, שרים, זמירות שבת, הבית הכי פשוט בעם ישראל, שרים שירי שבת, עושים קידוש. יש קדושה בסעודה, זה יין, אבל יש קדושה בסעודה. אבל עובדי כוכבים שאוכלים ושותים, אין מתחילים אלא בדברי תפלות, מתחילים עם שטויות. וכן בסעודתו של אותו רשע, ששתו יין, הגיע השבת, וזה המגילה מראה, תראו את הקיצון, ישראל אוכלים ושותים, מה קורה כשגויים אוכלים ושותים? תתחילו לדבר שטויות. וכן בסעודתו של אותו רשע, הללו אומרים מדיות נאות, והללו אומרים פרסיות נאות. תתחילו לדבר על נשים, מי הכי יפות? אמר להם אחשוורוש, כלי שאני משתמש בו אינו לא מדי ולא פרסי, אלא כסדי. אומר להם, אשתי היא כסדית. לא הזכרנו את זה, אבל אולי כן הזכרנו. ואשתי זה מחלוקת אם הייתה הבת של בלשצר, או שהייתה הבת של אבא של בלשצר, של אביל מרודח, הייתה אחות של בלשצר, הייתה כסדית. היא הייתה צאצאית של נבוכדנצר הרשע, או נכדה, או נינה. רצונכם לראותה? אמר להם, אני אומר לכם, כסדיות הכי יפות, ולי יש כסדית. אמרו לו, כן, ובלבד שתהיה ערומה, אנחנו רוצים, אבל בלי בגדים. אז השיגעון הזה, למה זה קרה הדבר הזה? אומרת הגמרא שבמידה שאדם מודד בה, מודדין לו. מידה כנגד מידה. הדרך של בורא עולם לדבר איתנו, המציאות מדברת אלינו, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. לא תמיד המידה כנגד מידה היא דווקא על דברים שעשיתי בעולם הזה, יכול שזה היה מאיזה גלגול אחר, אי אפשר לדעת. אבל בדרך שאדם מודד, בא מודדין לו.
מלמד שהייתה ושתי הרשעה מביאה בנות ישראל וממשיתתן ערומות ועושה בהן מלאכה בשבת. היא הייתה מענה בנות ישראל. שבת הרי אסור לעבוד. דווקא בשבת הייתה לוקחת בנות ישראל ועושה בהן מלאכה, שאסור לעשות מלאכות בשבת, והיא הייתה מביישת אותן. בנות ישראל צנועות הן. הייתה מביישת אותן. היינו דכתיב אחר הדברים האלה כשוחמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. פרק ב', כשאחשוורוש נרגע מהיין, והוא נזכר מה הוא עשה לוושתי, אבל לא כתוב ככה. כתוב, זכר את ושתי ואת אשר עשת, הוא נזכר מה ושתי הייתה עושה, ומה בסוף נגזר עליה. הוא ראה שזה אחד לאחד, מה שהיא עשתה לאחרות, זה מה שקרה לה בסוף. כשם שעשתה, כך נגזר עליה. הוא קלט פה את המידה כנגד מידה. ככה מביא הגמרא בשם רבה. ממשיכה הגמרא, ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך. ושתי לא הסכימה לבוא. אומרת הגמרא, מיכדי פריצתה, והיא הרי הייתה אישה פרוצה. הרי כל המשתה הזה היה בשביל לעשות הרזימה. אמרנו שעשו את המשתה הפרדה בין גברים לנשים, אבל את משתי הנשים לא עשו בצד של הנשים, אלא עשו את זה בית המלך, קרוב לגברים, באזור של הגברים, רק לא בחצר, אלא בבניין ליד. אבל לא באזור הנפרד של הנשים, כמו שהיה פעם מקובל. דאמר מר, שניהם לדבר עבירה נתכוונו. אז למה היא לא באה? הרי זה בדיוק מה שרצתה, שיגיע הרגע, ולהחתיא, לעשות שם ההחתאה גדולה. אמר רבי יוסי בר חנינא, מלמד שפרחה בצרעת. בבטנית התנא, בא גבריאל ועשה לה זנב, היה נפל המום בגוף. מדברים על זה, למה צרעת, למה זנב, אבל היה לה מום. צמח במום, אז היא לא רצתה להגיע. זה היה בושה בשבילה להגיע. אז היא לא הסכימה. רבינו סנאי וישיץ, בפירוש שלו, בספר יערות דבש, אז הוא כותב דבר מאוד מעניין. אומר, אנחנו הרי אמרנו שלמה אחשוורוש עשה את המשתה הזה בשנת שלוש למולכו. אז הוא סיים את הכיסא, אז הוא עשה חשבון שהסתיימו 70 שנה, לחורבן למה שהנביא ירמיהו אמר, שהם למלות 70 שנה, תיבנה ירושלים, עושה חשבון שעברו 70 שנה ולא נבנה. אז הוא אומר, אני עכשיו עושה אלטרנטיבה. אז אומר רבנו סנאי ושיץ, אחשוורוש עשה סעודה, כי לפי חשבונו נמלאו 70 שנה לחורבן. ולמרות שמלכי אומות העולם מונים מתשרי, כן, מסכת ראש השנה לומדים, יש לנו 4 ראשי שנים, למלכים, מלכי ישראל מונים מחודש ניסן. שנתון מתחיל מניסן לניסן, מניסן לניסן. לעומת זאת, מלכי הגויים מונים שנתון מתשרי לתשרי. אז הוא היה צריך להתחיל את הסעודה בתשרי. זה השנתונים שלו. אבל הוא התחיל את הסעודה בניסן. למה הוא התחיל בניסן? ואף דמלכי אומות העולם מונים מתשרי, והוא היה צריך להתחיל מתשרי, אבל לחורבן ובניין הבית מונים מניסן. אז הוא, כל החשבונות שלו זה כנגד בית המקדש. בית המקדש סופרים את זה לפי מניסן לניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים. ולכן את הסעודה הוא התחיל בניסן. כמה זמן הוא עשה סעודה? 180 יום. 180 יום. בואו נעשה חשבון, 180 יום, כמה חודשים זה יוצא? זה 6 חודשים, אבל זה לא בדיוק 6 חודשים. כי הרי החודשים העבריים, חודש מלא, חודש חסר, חודש מלא, חודש חסר. 3 חסרים, 3 מלאים. אם תעשו חשבון, זה נגמר בג' בתשרי. ג' בתשרי הסתיימו 180 יום, ואז הוא עשה משתה 7 ימים. ג' בתשרי ד', ה', ו', ז', ח', ט', י'. כן? 7 ימים. י' בתשרי הסתיימו 7 ימי המשתה. מה זה י' בתשרי? איזה תאריך זה? יום הכיפורים. אוסף עליהם 7 ימי המשתה, נשלם יום השביעי ביום הכיפורים. והיו ישראל מתנים, יום כיפור היהודים צמים. יהודים לא אכלו ביום הזה. ואז מה שקרה שבמשתה הזה של היום, ביום הזה, היהודים לא אכלו. אז ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, הוא חגג לחורבן הבית. 180 יום פלוס 7 ימים, סיים ביום הכיפורים. והיו ישראל מתנים. ולכך, טוב לב המלך ביין. ולב ישראל לא טוב, כי יתנו. כן, ולא כטוב לב כולם ביין. לא, רק אחשוורוש טוב לבו ביין. היהודים היו שם, אבל לא אכלו. הסתכלו עליהם. ולכך לא ידע במה יפתם.
כאילו היו אוכלים ושותים, אז הם היו משתכרים, היו מתפתים לזנות, כמו שכתוב במדרש, זה מה שהוא רצה לעשות. אבל ביום הצום הקדוש שפרשו מזה, לא אכלו ולא שתו, חשב מחשבות, מה לעשות? אמר, אני אביא את המלכה בצורה לא צנועה. ומזה היה חס ושלום ליבם נפתה לתור אחר עיניהם ולזנות ביום הקדוש. והשם ברוב חסדו וטובו לבית ישראל אפר עצתם, שמה שבשתי לא הסכימה לעבור. היא לא הסכימה לעבור, אז כל התוכנית התברבשה להם. ולכך נקרא פורים, וזהו יום כיפורים. מה זה כיפורים? כפורים. נס ההצלה של פורים נעוץ איפה? ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה כפורים. מה הציל את עם ישראל? זאת אומרת, מה גרם להם להיענש, להשמיד, להרוג ולאבד? אז חז"ל אומרים, השתתפו בסעודה של אותו רשע. אבל בפינאלי של, של המשתה, ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, לא אכלו ולא שתו. אז הנס של פורים מתחיל בעצם ביום הכיפורים. ככה בביבי. וזהו יום כיפורים, כי עיקר הנס שעשה לנו הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים שלו, נטמעו ישראל בזנות, כי עצתו הייתה כעצת בלעם בעצת השיטים. זה מה שהוא רצה להחטיא את עם ישראל. יש לנו, כן, ככה... כל חטאי המדבר יש פצעים פעורים, פצעים שלא התרפאו. חטא העגל, חטא המרגלים, שזה אחד שיודע. ביום פוקדי ופקדתי עליהם את חטאתם. וביום פוקדי בעגל, במרגלים, ופקדתי עליהם את חטאתם של העגל. ככה חז"ל אומרים, זה אחד. וזה היה בשנה שיצאו ממצרים. וב-40 שנה היה את חטא השיטים. חטא השיטים זה זנות. יש אנוכי השם, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה אותו עניין. זנות ועבודה זרה. בשיטים הלכו עם בנות מואב, ועבדו את הפאור. ויצמד ישראל לבעל פאור. זו התוצאה של הזנות של בנות מואב. זה מה שהוא רצה שם לעשות. ומזה הקדוש ברוך הוא הציל אותם, שבקצה של המשתה, ביום השביעי, כטוב ליום המלך ביין, ביום האחרון, עם ישראל לא השתתפו. אבל אם אתם זוכרים, אמרנו, שזה היה, כן, יש הרי מחלוקת, רב ושמואל. לפי רב, באמת השבעה ימים, הם היו אחרי ה-180 יום. אבל לפי שמואל, השבעה ימים היו בתוך ה-180 יום. היום האחרון של ה-180, זה היה בעצם היום השביעי האחרון. סוף ה-180, זה סוף השבעה ימים. שבעה ימים הם סוף ה-180 יום. לפי החשבון הזה, אז אותה שבת, כן, זה היה צום גדליה. זה היה בצום גדליה. בצום גדליה, תראו מה זה, איך התאריכים פה פוגעים אחד בשני. אומר המגלה עמוקות, מחד באב עד צום גדליה, 52 יום. אם תספרו מי תשעה באב, עד צום גדליה זה 52 ימים. מניין בגימטריה, גדליה. גדליה בגימטריה, 52. 52 יום, מפה עד לפה. כי בעצם זה כביכול היה הסוף של החורבן. בתשעה באב, עם ישראל גלה. אבל עדיין נשארו, השאיר נבוכדנצר, קצת אנשים, ביחד עם גדליה בן אחיקם, שהם יהיו בארץ ישראל. וכשנרצח גדליה בן אחיקם, והיישוב האחרון הקטן הזה ברחו מכאן, זה בעצם הסוף של היישוב היהודי בבית ראשון. ואז הארץ הייתה שוממה. אז זה הסוף של תשעה באב. אז שימו לב, החשברוש, כן, ה-180 יום שלו לפי שמואל, הוא מסיים אותם איפה? בצום גדליה. לפי רב, את ה-180 יום הוא מסיים בצום גדליה. זה הפינאלי של החגיגות, הבית לא נבנה בצום גדליה. מתי שנגמר האבלות האחרונה על הדבר, האסון האחרון שקרה בחורבן, בצום גדליה, אז הוא מסיים את ה-180 יום, ואת הסוף שבעה ימים זה יום הכיפורים. לפי שמואל, הכל קורה, כן, בצום גדליה, תראו איך זה הכל מחושב, הכל יוצא אחד לאחד. רש"י בעזרה, כן, יש ספר עזרה. שם יש פסוקים, שם מסופר שם על הצהרת כורש. ובשנה אחת לכורש מלך פרס, על איזה כורש אנחנו מדברים?
כן, אמרנו, יש לנו את שלושה מלכים לבבל, נבוכדנצר, אוויל מרודח, בלשצר. בלשצר נהרג, ודריווש המדי מתחיל למלוך. וזה תחילת מלכות מדי, פרס ומדי. דריווש המדי, ואחריו כורש הפרסי. כורש הפרסי הוא היה חתן של דריווש. הוא מתחיל למלוך. ובשנת אחת לכורש מלך פרס, לכלות דבר השם מפי ירמיהו, העיר השם את רוח כורש. הקדוש ברוך הוא מאיר את רוחו של כורש, מלך פרס, ויעבר כל בכל מלכותו, וגם במכתב לאמור, וגם הוא מוציא על זה הצהרה, זה נקרא הצהרת כורש. כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי השם אלוקי השמיים. הקדוש ברוך הוא נתן לי את כל העולם לשלוט עליו, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. ככה כותב כורש בהצהרת כורש. מי בכם מכל עמו יהי אלוקיו עמו, ויהיה על ירושלים אשר ביהודה, ויבן את בית השם אלוקי ישראל, הוא האלוקים אשר בירושלים. אחר כך כתבו כתבי שטנה, עלו יהודים באמת, התחילו לבנות את ירושלים ואת בית המקדש, ואז כתבו כתבי שטנה ועצרו את זה. וזה מה שהחשברוש עצר את הבנייה. החשברוש זה הבן של כורש. רש"י עושה חשבון שמה, שנה אחת לכורש. מתי זה היה? מה קרה? אז תמיד תזכרו שבראש נמצא לנו מה שהנביא ירמיהו אמר, 70 שנה. ברגע שיגמרו 70 שנה, חוזרים לארץ ישראל. ככה אמר הנביא ירמיהו. אז אומר רש"י, נאמר בדניאל בשנת אחת למולכו של כורש, אני דניאל בינותי בספרים, מספר השנים אשר היה דבר השם אל ירמיה הנביא למלאות לחורבות ירושלים 70 שנה. ירמיהו דיבר על 70 שנה שחורבות ירושלים יהיו, וזה ייפסק. אומר רש"י, עושה את החשבון, שלאחר שנהרג בלשצר מלאך דריווש, כן, יש לנו את נבוכדנצר, מלאך 45 שנה, סך הכל. אבל את ארץ ישראל הוא קבע שנה אחר כך, אחרי שהוא התחיל, לא בשנה הראשונה שלו. הוא מלאך 45 שנה, אוויל מרודח מלאך 23 שנה, ובלשצר מלאך 3 שנים. בשנה השלישית שלו, כן, אחרי שנתיים בעצם בשנה השלישית מסתיימות להם 70 שנות מלכות בבל. ואז בלשצר עושה משתה. הוא אמר לבבל, הנה בבל 70 שנה עברו, לא נבנה הבית, עשה משתה, הוציא כלי המקדש, אבל הוא טעה בחשבון. ירמיהו לא דיבר על 70 שנה למלכות בבל, הוא דיבר על 70 שנה לחורבות ירושלים. זו הייתה הטעות שלו. שלאחר שנהרג בלשצר מלאך דריווש, ולאחר מיתת דריווש, מלאך כורש מלך פרס. ובשנת אחת למולכו הסתיימו ושלמו 70 שנה לפקידת גלות בבל מיום שגלה יהויקים. יהויקים. מה זה עכשיו יהויקים פה בעצם התמונה? מי היה יהויקים? יהויקים היה הבן של יאשיהו. יאשיהו המלך היה מלך צדיק. הבן שלו יהויקים היה מלך רשע. יהויקים מלך 4 שנים. בשנה אחרי 4 שנות מלכות, מגיע המלך בבל וכובש את ירושלים. 3 שנים יהויקים עובד אותו. אחר כך הוא מרד בו. 3 שנים מרד, ואז הגיע נבוכדנצר פעם שנייה, והוא לוקח את יהויקים, מגלה אותו. ואז הוא שם את הבן שלו, את יחוניה, או יהויכין. יחוניה מולך 3 חודשים, קצת בכמה ימים. חוזר נבוכדנצר, ומגלה גם אותו. למה? כי הוא אמר, כלב רע, מה מוליד? כלב רע. הוא אמר, אבא שלו היה בעייתי, יהויקים מרד בי. מה עשיתי זה שטוץ? המלכתי את הבן שלו שיהיה מלך. הבן שלו גם כן ימרוד בי. אז הוא חזר, לקח את יהויקים, את יחוניה, הגלה אותו גם כן, והוא לקח את דוד של יחוניה, את צדקיהו, שקראו לו בעצם מתניה, והוא קרא לו צדקיהו, זה אח של יהויקים. זה מחלוקת בחז"ל, האם הוא היה אח של יהויקים או שהוא היה בן של יהויקים. ככה או ככה. צדקיהו. זאת אומרת, אם אני עושה חשבון, בשנה החמישית, 4 שנים מלך יהויקים, בשנה החמישית מרד, 3 שנים, 5, 6, 7. אחר כך יש לנו 8, 9, 10. בקיצור, אחרי, משנת 5, אם אני סופר 6 שנים, בשנה 11 ליהויקים, הוא הוגלה. זה היה חשבון, מ-5 עד 11, 6 שנים. 6 שנים הוא הוגלה. יהויקים הוגלה. כמה שנים זה לבבל? זה 7 שנים לבבל. כי בבל התחילה שנה לפני שהם כבשו את יהויקים פעם ראשונה.
אם אני סופר מהכיבוש של יהויקים, פעם ראשונה, כן, שארץ ישראל נכבשת, אם אני עושה את החשבון הזה, אז כשעושים את החשבון ל-70 לשני, לכיבוש יהויקים, כן, אם תרצו, לבריאת העולם זה שנת 3320. אם סופרים משם 70 שנה, מגיעים להצהרת כורש. זאת אומרת, ה-70 שנה של ירמיהו, יש להם איזשהו ביטוי, הצהרת כורש. עם ישראל חוזר לארץ ישראל, מתחיל לבנות בית המקדש, אבל זה נעצר. אבל היה פה התחלה. כורש, ברגע שהוא עצר את זה, והחשברוש ממשיך לעצור את זה, ובית המקדש לא נבנה בפועל, רק התחילו, לא נבנה, אסור לבנות אותו. החשברוש, בשנת 3 למלכו, עושה משתק, הוא עושה חשבון של עוד 70 שנה. לא 70 שנה מכיבוש קורא, מכיבוש של יהויקים, הכיבוש הראשון שלו, אלא עושה 70 שנה מגלות יחוניה, 6 שנים אחרי הגיל, 3 שנים הרי הוא עבד לו, 3 שנים מרד בו, עוד 6 שנים, הוא סופר משם, אומר, הנה עברו 70 שנה מגלות, מהגלות, ביהויקים, לא היה גלות, את יהויקים הגלו, אבל לא את עם ישראל. עם ישראל, הגלות הראשונה הייתה בימי יהויכין. הבן שלו הייתה בשנה ה-11. טוב, משם סופרים 70 שנה, אז הנה כבר יש התגשמות של הנבואה, מכיבוש יהויקים, 70 שנה, כורש. יש רשות לבנות בית המקדש, אבל זה נעצר. נעצר, אז ביטלו את זה, זה התבטל. מחכה אחשוורוש לראות שיעברו 70 שנה מגלות יהויכין, שזה אחר כך, עובר הוא עושה את המשתה. אז עושה רש"י את החשבון, כמה שנים היה מכיבוש יהויקים עד חורבן בית המקדש ממש. אז יהויקים הלך בסך הכל 11 שנה. אם נוריד את השנים שעד שהגיע, עד שהגיע מלך בבל פעם ראשונה, למעשה 7 שנים הוא עבד את מלך בבל. 7 שנים. כמה שנים הלך צדקיהו אחריו? 11 שנה. זאת אומרת, מכיבוש בבל עד חורבן בית המקדש עברו 18 שנה. חי שנים. זה מספר שאנשים אוהבים. חי שנים. עד הצהרת כורש, אמרנו מכיבוש יהויקים, עד הצהרת כורש זה 70 שנה. אם אני מוריד את ה-18 שנה האלה עד שנחרב בית המקדש, אז אנחנו מסיימים 52 שנה. 52 שנה, וזה מה שחז"ל מביאים, 52 שנה, וזה החשבון שרש"י עושה, נמצא שהיה 52 שנה מגלות צדקיהו, שנחרב הבית, עד שנה אחת לכורש מלך פרס. כמה שנים ארץ ישראל הייתה חרבה, לא היה בה יהודים בכלל. 52 שנה. 52 שנה. יש לנו 52 יום מתשעה באב ועד צום גדליה. ארץ ישראל מאחרי החורבן עד החורבן הטוטלי אצל גדליה זה 52 יום. כמה שנים ארץ ישראל בכלל לא הייתה מיושבת? 52 שנה. מהצהרת כורש עד דריווש השני, שהוא הבן של אסתר המלכה, שייתן רשות לבנות את בית המקדש, יעברו עוד 18 שנה. ואז בעצם יגמרו 70 שנה לחורבות ירושלים, לחורבן, חורבן בית המקדש בתשעה באב, 70 שנה אחר כך ייבנה הבית, ירשות, זה בזמן דריווש השני כבר. אבל 52 שנה, אומר הבעל הטורים, פרשת האזינו, האזינו השמיים והדברה ותשמע זמרי פי, הפסוק האחרון שם בשירה, הרנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצרם וכפר אדמתו עמו. אם תסתכלו, כל פרשת האזינו, כמה פסוקים יש בה, אומר בעל הטורים? 52 פסוקים. אומר הבעל הטורים, 52 פסוקים באזינו, ולפי שעברו עליהם, לכך לא עבר איש ביהודה 52 שנה. אתם לא הקשבתם לשירת האזינו? האזינו השמיים והדברה ותשמע ארץ אמרי פי, יערוב כמה אתה... משה רבנו לוקח את השמיים ואת הארץ. תהיו אתם עדים בעם ישראל, לא תשמעו. לו חכמו יסכילו זאת... הם יראו מה יהיה אחריתם. אבל עם ישראל עשה מה שהוא רוצה. לא הקשיב ל-52 פסוקים, 52 שנה לא עבר איש ביהודה. נפלאות. אני אגיד לכם עכשיו משהו שזה באקראי גיליתי אותו, וזה... אין לי משהו מאוד אינטליגנטי להגיד לכם על זה,
אבל זה סוד השם ליריעיו. אבל המספר 52 פוגשים אותו יותר מדי הרבה פעמים. אברהם אבינו, בגיל 52 ברור עולם מתגלה אליו פעם ראשונה. מגיל 3 יש תהליך, אברהם אבינו נלחם על בורא עולם, נלחם לגלות את בורא עולם בעולם. אבל הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתו. פעם ראשונה דיבר איתו בגיל 52. אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם. אם אני עושה 1948 שהוא נולד, עוד 52 שנה, זה שנת 2000 לבריאה. מילניום, בול, פאק. שנת 2000 לבריאת העולם, הסתיימו 2000 תור, מתחילים 2000 תורה. זה מתחיל באברהם אבינו בגיל 52, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, מדבר איתו פעם ראשונה. 52. בחורבן סדום, אז יש לנו את סדום והמורה, אדמה וצבועים, וצוער, חמשת ערי הכיכר. ואז לוט מתפלל על צוער, אם עלתה נע, נע, נע זה 51, נון זה 50, א' זה 1. הוא אומר, עוד לא התמלאה שעתה, כל ערי הכיכר כבר יושבים 52 שנה, והם חוטאים, מגיע להם להיחרב. אבל צוער היא עוד צעירה, היא הוקמה שנה אחרי, אז הוא התפלל, הקדוש ברוך הוא ויתר לצוער. 52 שנה. חורבן ערי הכיכר זה על 52 שנה של רוע. אברהם אבינו מגלה את בורו בגיל... מגלה את בורו בגיל 3 זה התחיל, אבל... בגיל 52 בורו עולם מתגלה אליו. בגיל 52 שנה זה הימים של... השנים של, של ערי הכיכר שהוחרבו. 52 שנה, לא עבר רגל ביהודה, ארץ ישראל שממה, אין יהודים פה. 52 יום בין תשעה באב לבין יום לבין צום גדליה. שלמה המלך, כמה שנים הוא חי? 52 שנה. שמואל הנביא, כמה שנים הוא חי? הוא גם היה בן 52. ויש עוד כמה 52 שאני לא זוכר. מה זה אומר? זה אומר משהו. אבל אני לא יודע. אולי אתם תדעו, תגידו פעם. אומר המדרש. רבי יהודן ורבי לוי אמרו, משמו של רבי יוחנן, כל מקום שנאמר במגילת אסתר, המלך אחשוורוש, זה המלך אחשוורוש. זה האיש. באחשוורוש הכתוב מדבר, ובכל מקום שנאמר מלך סתם, המלך, לא כתוב המלך אחשוורוש, המלך. במלך מלכי המלכים הכתוב מדבר. זאת אומרת, יש כאן, זה ברור שהמגילה, הפשט שלה, שזה מדבר על אחשוורוש, כתוב לב המלך ביין. כתוב לב המלך ביין, הכוונה שאחשוורוש היה קוקו, השתכר, שתה יותר מדי. אבל כשהתורה, כשהמגילה כותבת המלך סתם, היא מתכוונת, יש פה גם משהו ככה פנימי יותר. כתוב לב המלך, מלכו של עולם, ביין. מה זה ביין? כתוב ליבו של הקדוש ברוך הוא ביינה של תורה. שמעתם פעם מושג כזה? יינה של תורה. ואז אמר למאומן, מה זה מאומן? מאומן זה מלאך הממונה על החימה. ביזתה זו ביזה, חרבונה אחר בה. זאת אומרת, ושתי תמות ותבוא מלכה במקומה. בגתה ואבקתה, אמר רבי יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא, מצחק אני עליכם כאבקתיים מאחורי הקוריוס. כן, נשים שהיו טובות, אז מאחורי הענול, לשבות שם האנשים, היו פטפטות, צוחקות עליהם, עליהם מוסתרות. צוחקות על כל מי שעובר. על מה? להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות. כשטוב ליבו של אחשוורוש ביין, ורוצה להחתיא את עם ישראל, בשמיים הגלגלים מסתובבים לכיוון ההפוך. מה קורה? הקדוש ברוך הוא יינה של תורה. מה זה יינה של תורה? ביינה של תורה, כתוב ליבו ביינה של תורה, הוא מתחיל לשבש לו את כל התוכניות. התוכניות משתבשות בגדול, נראה את זה. אבל מה זה יינה של תורה? יינה של תורה זה הכוונה היא, זה מדבר על משהו פנימי, על משהו סוד. סוד. יין, בגימטריה אתם יודעים, זה 70. נון זה 50. יוד זה 10. פעמיים יוד, 20. סוד, זה גם 70. סמך זה 60, ו' זה 6, ד' זה 4. נכנס יין, יצא סוד. יין בכוחו להוציא סוד מתוך הבן אדם. זאת אומרת, כשנכנס היין, מתחיל לצאת
כל מה שהפנימיות של האדם שהוא מסתיר אותו בדרך כלל, היין שהוא סוד, מצליח לשחרר את הסוד. גויים, שותים יין, זה מה שיש להם בראש, מתחיל כל ה... כל הזבל מתחיל לצאת החוצה. צף, הכל יוצא החוצה, משהו בדרך כלל מסתיר, הוא נראה אדם מנומס, מסודר, עדין, מתחיל לצאת. זה יהיה או שפיכות דמים, יהיה גילוי עריות, יהיה דברים לא נעימים. יהודי, כשיהודי נראה כמו שיהודי צריך לראות, כטוב ליבו ביין, אז מתחיל לדבר דברי תורה, משנה הפעם, כן, בפורים יש כל מיני מקומות שיש תמידי חכמים ששותים, מטיבים את ליבם ביין, מתחילים לדבר דברי תורה, מתחילים לשפוך, פלאי פלאות מה שיוצא שם, פלאי פלאות. זה כנוס בתוכו, כנס יין יצא סוד, יין 70, סוד 70. ו-70, 70 זה כמו מספר של הסנהדרין, זה 70. אומר המדרש, אמר רבי, רבי זה רבי יהודה הנשיא, כל הדברים יכלו, והתורה לא תכלה. כל מה שאנחנו מכירים, זה דברים שהם, יש להם קצובה, זמן, מרחב, הכל מוגבל. התורה היא משהו אינסופי, אינסופי. ואין דבר חביב לפני הקדוש ברוך הוא כמו התורה ולומדיה. כמו שלמדנו במשנה, כל המתעסק בתורה בכל יום, התחדשו לו סתרים של מעלה. אדם שלומד תורה כל היום, אז הוא זוכה לחדש חידושי תורה. החידושים זה דברים שעצם... מה, הוא ממציא אותם? לא, זה סתרים, זה נמצא בסתר, אף אחד לא מגלה. הוא יזכה לגלות. מי שעמל. לא כתוב כאן שמי שמוכשר יצליח לגלות סתרי תורה. זה לא קשור לשכל. זה מתנה משמיים. יגעת ומצאת. מציאה, כמו שמוצאים מציאה, הולכים ברחוב באקראי. אבל, צריכים אבל, יגיע. שב תלמד, תשקיע, תתאמץ ברוחניות. כל מה שתקבל זה מתנות, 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 מגלים. והתורה אומרת לו, אשכחה מיין הרקח, מעסיס רימוני. מה זה אשכחה מיין הרקח, מעסיס רימוני? זהו יינה של תורה, וזהו יין המשומר בענביו מששת ימי בראשית. כשאני רואה ענב, ענבים שרואה אדם שלא יודע, לא מכיר את העולם הזה, רואה ענבים, שואל מה זה, אמרו לו, זה פרי, אפשר לטעום, תטעם, למה לא? תורה אומר, וואי, זה מתוק, טעים, אפשר לגמור פה את כל הענבים? הוא אומר, אתה יכול לאכול את הענבים, אבל תדע לך שבתוך הענבים יש מתחבא סוד. מה הסוד? אפשר מהענבים להפיק יין. יין הוא הרבה יותר משובח מאשר יש כל ענבים. היין זה הסוד של הענב. ענב זה פרי, אבל בפרי הזה קנו סוד. סוד, שמי שיודע להפיק, להוציא את הסוד הזה מתוך הענב, מוציא יין שהוא משמח בני אדם. אז יין המשומר בענביו מששת ימי בראשית, זה כביכול, זה ביטוי שיש עדיין יין, כן? יש עדיין סודות מירים. יין זה סוד. סוד שבתוך הענב, אז למשל, יין שמשומר בענביו מששת ימי בראשית, יש חלקי תורה שלא יתגלו עדיין. לא יתגלו. כנוסים. וזהו יין המשומר בענביו מששת ימי בראשית. והם דברים העתידים להיגלות הצדיקים לעתיד לבוא. כאדם שומע איזה דבר תורה מחודש, יפה, הוא מרגיש עונג, איזה מתיקות, איזה יופי. יש עוד הרבה דברים, יש עוד הרבה מה לגלות, עוד הרבה. זה מחכה לצדיקים. וזהו מי שלומד תורה, עמל בתורה. התחדשו לו סתרים של מעלה. וזה מה שבשיר השירים, אשכחה מיין הרקח מעסיס רימוני. התורה אומרת לו, תחכה, תחכה, תשקיע, אתה עוד לא יודע מה מחכה לך. איזה סודות מחכים לך. וזה מה שכתוב לב המלך ביין. זאת אומרת, יין זה מדבר על סוד. מי שראה את המשתה, מי שראה מה שהולך שם, אז זה התפרסם אחר כך בעיתונים, כן? סנסציה, אחשוורוש קרא לרשתי, לא הסכימה לבוא, בושה, חרפה, הארמון בזעזוע, אני לא יודע הכותרות שהיה בעיתונים. טוב, זה מה שהיה כתוב בעיתון, בסדר. אבל יש פה סוד, יש כאן משהו שקורה מתחת לפני השטח. יש פה זרמים שהם הזרמים האמיתיים. דברים פה מתנהלים מתחת לפני השטח. איך זה לשון המדרש קראנו בזה? כטוב למעלך היין ביינה של תורה. סודות, יש פה סודות. העסק פה עכשיו מתחיל להתהפך. מתחיל להתהפך. מה מתחיל להתהפך? הרי המשתה הזה היה הרי שיתוף פעולה בין אחשוורוש לבין ושתי. הם רצו להחטיא את עם ישראל. הוא לקח פרויקט, אני אחתי את הגברים, את תחתי את הנשים, וביחד נעשה חורבן של עם ישראל. שיתוף פעולה, קואליציה. ומה קורה עכשיו? נהיה סדקים בקואליציה. והסדקים האלה סדקים קטלניים, עוד רגע נראה. ממזימה שהייתה מזימה משותפת,
עכשיו אחשוורוש מתהפך והופך להיות נגד ושתי, כטוב לב המלך ביין. והמלבים ככה שם לב כאן למילים, המילים העדינות של המגילה שאנחנו לא כך שמים לב אליהם. אחשוורוש הוא מלך פרסי. ושתי היא נסיכה כסדית, אבל הפרסים כבשו את בבל והשמידו אותם. עכשיו, יש בתוך השידוך המוזר הזה בין ושתי לבין אחשוורוש, יש להם הרבה מן המשותף. היא נכדה או נינה של זה שהחריב את בית המקדש, ואחשוורוש, כן, אחיו של ראש, בן מזלו של ראש, למדנו בשיעורים הקודמים, הוא כמו תואם נבוכדנצר, רק זה בבלי, זה פרסי, זה נבלה וזה טרפה. אבל עם אותו פטנט. ולכן זה מצא מן את מינו, ושתי ממש שידוך מצוין בשבילו. אבל יש מתח, שתי בתי מלכות. הוא אומר, אני המלך, וזו אשתי. בגלל שהיא אשתי, אז היא המלכה. כי היא אשתי, כי אני המלך. היא אומרת לו, ממילא, אני הייתי מלכה עוד לפניך. אני עוד מהבית שלי מלכה. אני לא צריכה אותך בשביל להיות מלכה. אני מלכה כסדית. אני נכדה של נבוכדנצר, או נינה של נבוכדנצר. אני או בת של אביל מרודח, או בת של בלשצר. אני מלכה, אני יש לי ייחוס משל עצמי. אני אישה חשובה. אחשוורוש כאן, כתוב לי במלך ביין, הוא מנסה עכשיו לעשות את ה... להראות לכולם שהוא המלך, והיא לא מלכה, אלא רק בגלל שהיא אשתו היא מלכה. זה הכל זכותו. היא אין לה איזשהו ייחוס מצד עצמה. אמר למאומן, כן? הוא עושה חמישה דברים כדי לבייש את ושתי, כדי להראות שהיא לא, היא לא, היא לא אישה חשובה. הוא אומר למאומן, לשבעת הסריסים, להביא את ושתי. אז הוא שולח שבעה סריסים להביא אותה. זה לא יפה. מלכה, לא שולחים סריסים להביא אותה. שולחים שרים להביא אותה. סריסים זה אלה שמשרתים את המלך. זה העוזרים. ויש שרים, שרי פרס ומדי, יש את השרים, זה אנשים חשובים. להביא את המלכה עם אישה חשובה, לא שולחים עבדים, לא שולחים משרתי בית. שולחים שרים חשובים, עושים תהלוכה, המלכה מגיעה. הוא שולח את מי? סריסים. עצם העובדה שהוא מביא אותה על ידי הסריסים שלו ולא הסריסים שלה, הוא צריך לשלוח לסריסי ושתי, כן, למשרתים שלה, תביאו את המלכה. הוא מביא אותה כמו איזה שבויה. העבדים שלו, אלה שמשרתים אותו, מביאים אותה. זה לא הפמליה שלה. זה השפלה בשבילה. גם להביא את ושתי המלכה. מה זה להביא? כמו חפץ. תשאל אותה אם היא רוצה לעבור. את רוצה לעבור? הוא לא שאלה אם היא רוצה. תביאו אותה. לא ככה מתייחסים ל... אני זוכר שפעם היה איזה אדם אחד. הוא רצה לעשות משהו. הוא חשב שיהיה לבזה תועלת גדולה. זה לא היה בזה תועלת ולא היה חשוב. אבל הוא רצה שאני יבוא ביחד עם אשתי. הוא חשב שהוא עושה לי טובה בזה. אז אני אמרתי לו שאני תשאל את אשתי אם היא רוצה לעבור. אמרתי לו, אני אין לי בעיה להגיע, אבל אם... תשאל את אשתי אם היא רוצה לעבור. אחר כך שמעתי מאחורי הפרגוד, שאומר, אני עושה לו טובה, הוא מתחיל להגיד לי, אני שאלתי אשתי, אני שאלתי אשתי. אז אמרתי לאותו אחד שסיפר לי, תגיד לו שהאישה שלי היא לא חבילה. אני אומר, אתה מזמין אותי, אז אני אבוא ואני אוהב את מהאוזן, אני מביא אותה. היא לא חבילה. צריך לגשת על הרשות, את רוצה, זה מעניין אותך, זה שלי זה טוב, זה יפה, אבל צריך שלו גם אותה רשות. ככה אמרתי לאותו אחד. הוא כאן להביא את ושתי המלכה. לא לשאול אותה האם היא רוצה לבוא. זה ביזיון. דבר נוסף, הוא אמר להביא את ושתי המלכה, לא את המלכה ושתי. ושתי זה השם שלה. שהיא מלכה כי היא שלי. ולא המלכה, היא מלכה מצד עצמה, שקוראים לה ושתי. וזה משנה מאוד. יש המלכה ושתי ויש ושתי המלכה. אתם תראו איך זה מדויק פה. הוא אומר להביא את ושתי המלכה, לפני המלך בכתר מלכות. מה זה לפני המלך בכתר מלכות? זאת אומרת, תביאו אותה לפה בלי כתר. וכשהיא תהיה לפני המלך, נשים עליה את הכתר. רגעת לפני המלך, עכשיו את מלכה. קחי את הכתר שביל עד המלך. אבל להביא אותה לא בסטטוס של מלכה,
להביא, כמו חבילה, תביא אותה לפה ונשים מנת הכתר ועכשיו היא תהיה מלכה. זה לניואנסים העדינים. להראות העמים והשרים את יופיה כטובת מראי. הוא מביא אותה להראות שהיא יפה. למה אתה מביא אותה להראות שהיא יפה? שכולם יבינו למה בחרתי אותה. מלכה שיש לה יחוס גדול, כן, מי שיודע, בעמים קדמוניים, היו עושים שידוחים בין מלכויות, אז בת של מלך יש סיבה טובה להתחתן איתה גם אם היא לא הוגר יפה. הוא אומר, אני לא לקחת כי היא בת של מלך. היא לא מלכה, היא לא מלכה, היא לא שום דבר. היא יפה, לכן לקחתי אותה. בקיצור, כל הסיטואציה הזה זה השפלה ל... פה, זה מה שאומר שמואל הנביא. כי מכבדה יכבד ובוזה יקלו. ספר שמואל זה כתוב. הוא עשה משתה גדול, גדול, גדול. להראות העמים והשרים, הוא רוצה להראות את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. ימים רבים, 80 יום, 90 יום, כל המשתה זה להראות כמה הוא. הוא כמו בורא עולם, הוא כמו שלמה המלך, הוא בית המקדש, הוא הכל. הכל בכל מכל כל. זה ה... פה, כן, היין המשומר, כן, אותו מערכת סוד, כתוב לב המלך ביין, העסק מתחיל להתהפך. בסוף ה-180 יום, סוף השבעה ימים, מכבוד גדול, המשתה ייגמר במהפך נפש גדול, בביזיון גדול. כי מכבדה יכבד, אומר הקדוש ברוך הוא, בוזה יקלו. היא, ושתי, רצתה לבזות את בנות ישראל, כמו שראינו. היא תגיע מבוזה. הוא יבזה אותה. הוא רצה כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו. זה יסתיים במה? שאשתו תראה לו, אתה לא שווה שום דבר. אשתו לא מוכנה לשמוע בקולו. אומר להביא אותה, ותמיין המלכה, ושתי לא רוצה לבוא. אתה תגיד לי מה לעשות, מי אתה בכלל? הוא רצה להראות כבוד מלכותו. הוא הולך על כל העולם, סטייל בורא עולם. איזה בורא עולם? אשתך עושה לך בית ספר. אמר רב מרי, זה גמרא מסכת בבא בתרא, היי מאן דיהיר, אדם שהוא יהיר, יהיר, גאוותן, אפילו האין שביתה לא מתקבל. אדם שהוא יהיר, אפילו בבית שלו לא יהיה לו כבוד. אדם שהוא ענב, אז יהיה לו כבוד בהרבה מקומות. אבל אדם שהוא יהיר, אפילו בבית שלו לא יהיה לו כבוד. דכתיב גבר יהיר ולא ינווה. אדם שהוא גבר, שהוא יהיר, לא יהיה לו כבוד בבית. מה היא לא ינווה? בנווה. אתה יהיר אפילו בנווה, בבית שלך לא יהיה לך כבוד. זה האדם שאוהב כבוד, אז לא רק שבחוץ לא יכבדו אותו. אפילו בבית שלו לא יהיה כבוד. ביזיון. המשתה התחיל לעשות כרצון איש ואיש. כל המשתה היה, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אין כפייה, חשורוש, אומר, אני טוב לכולם. עד אחרון האנשים בשושן. כל אחד, אתה רוצה כזה, אתה רוצה כזה, מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. המשתה כטוב לב המלך ביין מתהפך. הוא פועל באגרסיביות ובכפייה לאשתו, להביא את ושתי המלכה. הוא רצה לעשות כרצון איש ואיש, להראות שהוא כמו בורא עולם, יכול לעשות כל אחד מה שהוא רוצה. בסוף זה הסתיים שהוא גילה את הפרצוף האמיתי שלו. הוא כופה על אשתו דברים. וזה מתהפך. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים. היא לא הסכימה לבוא, לא הסכימה. ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. אומר המלבי, ממשיך המלבי את הקו שלו. הוא אמר להביא את ושתי המלכה בכתר. ושתי היא לא מלכה, תביא אותה לפה, נשים עליה כתר כשהיא תבוא לפני המלך, נשים עליה את הכתר, וזה יעשה אותה למלכה, כי היא אשתי, לא כי היא מלכה בפני עצמה. ותמאן המלכה ושתי. ושתי שולחת לו פתק, כותבת לו, מתוק שלי, אני לא ושתי המלכה. אני המלכה ושתי. ותמאן המלכה ושתי. אני מלכה, מה אתה קורא לי ושתי המלכה? אני מלכה עוד לפניך. כשאתה עוד היית כלום שבכלום, אני כבר הייתי מלכה. אתה קורא לי ושתי המלווית, ושתי המלכה כמו איזה חבילה. ותמאן המלכה ושתי. היא אומרת לו, אני מלכה, ורק אחרי זה אני ושתי. אני מלכה מצד עצמי. לכן אני לא רוצה לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים. אתה שלחת לי סריסים? להביא אותי, כאילו אני איזה שבויה. אני לא בא עם סריסים, תשכח מזה, ככה לא קוראים לי. אני מלכה, אני לא ושתי, אני מלכה. ואשר על כן, בעד הסריסים, אתה לא תשלח סריסים להביא אותי. או תשלח שרים, או תשאל רשות אם אני רוצה לבוא. אז אני לא רוצה לבוא, ותמאן המלכה ושתי. אומר המדרש,
כן, עד כאן זה המלבים, איך הוא מכניס את זה בתוך הפסוקים. ושתי המלכה, המלכה ושתי אשר ביד הסריסים. המלך והקצוף המלך מאוד, וחמתו בערה בו. ארסה לו את כל ה-180 יום. ארסה לו את המשתה. אומר המדרש, דברים שהן נוגעים בליבו, אמרה לו. היא, מה שנקרא, היא, איך אומרים, היא שאיפה את הסכין טוב טוב לפני שהיא דקרה אותו. ישר ללב. התחילה להגיד לו, אמרה לו, אם רואים אותי נאה, אתה רוצה שאני אעבור ככה? איפה השכל שלך? אם רואים שאני יפה, הם נותנים עיניהם להשתמש בי והורגים אותך. זה יכול לסבך אותך. דיברה עליו לשכל, לא כדאי. ואם רואים אותי כאורה, אתה מתגנה בי. אמרה לו, ממה נפשך? אתה למדנית. אמרה לו, אם אני יפה, יכולים להרוג אותך בגללי. יקום איזה מישהו, יגיד, בוא, אני רוצה אותה. אם אני לא יפה, סתנתי הרב בבושות, פדיחות, למה אתה עושה את זה? רמזתו ולא נרמז. עקצתו ולא נעקץ. היא העלתה את הרף. יש לו עקיצה עכשיו. שלחה ואמרה לו, קומיס הסטבלתי. זה ביוונית. זה ביוונית שומר האורוות. אמרה לו, אתה היית שומר האורוות של בית אבא היית. אמרה לו, אתה חשברוש, אני עוד זוכרת אותך. כשאני הייתי עולה יורג, לא לוקחים אותי לרכוב על סוס, אז היו, מי היה אחרי על האורווה? זה אתה היית, אצל בבל. מי היית בכלל? אתה היית שומר אורוות. והיית למוד, שהיית, ככה המדרש אומר, והיית למוד להיות מכניס לפניך אנשים, זנות, ערומות, ועכשיו שנכנסת למלכות, לא חזרת מקלקולך. היא אמרה לו, תתעורר, חביבי, זה כבר לא אורוות פה. מה נראה לך פה, מביאים נשים ככה? זה טוב לאורוות, אתה מלך עכשיו, תתעורר. אז היא עקצה אותו, אמרה לו, אתה קורא לי ושתי המלכה? אני המלכה ושתי, אתה היית שומר אורוות. ואתה לא התקדמת, אתה נשארת עוד באורווה נשארת. פלח. שלחה ואמרה, שלחה עוד שליח ואמרה לו, אפילו אנדטיקוס, אנדטיקוס ביוונית זה נידון למוות, של בית אבא. כשאבא שלי, כן, סבא שלי, אבא שלי, כשהיו הורגים מישהו, לא נידונו ערומים. כשהוציאו מישהו להורג, הוציאו אותו להורג בצורה מכובדת, לבוש. מאיפה הוא מביאה את זה? מדניאל. זה כתוב אצל חנניה, מישאל ועזריה, שהם לא השתחוו לפסל, אז הלשינו עליהם לנבוכדנצר, שלא השתחוו לו לצלם. אז הוא אמר, תשליחו אותם לכבשן האש. אז שם כתוב, בעדן גובריה הילך, כפתו בסרבליון, פטישאון, קבלתאון, לבושאון, ורמיהו לגוע אתון אורי הקידתה. לקחו אותם, הלבישו אותם בכל הבגדים היפים שלהם, וככה זרקו אותם לאש. הרגו, אבל בצורה מכובדת. אתה לא הורג אנשים ערומים. היא אמרה לו, אתה לא נורמלי. אני מגיעה ממשפחה מכובדת. אפילו כשהרגו מישהו, הרגו אותו עם בגדים ולבוש מכובד. אתה רוצה להביא אותי ככה לפני אנשים? אמרה לו, איפה השכל שלך? והכל יוקץ אותו של בית אבא, של בית אבא. אני מלכה, מה אתה בכלל? אבל היא שקרה. היא שקרה. מכיוון שבית אבא שלה כן ביזו אנשים. ועוד איך ביזו? את מי ביזו? את אבות אבותינו. את גולי ירושלים וגם את צדקיהו הם הוליכו ערומים, גרמו להם להיות ערומים. אומר המדרש, מדרש תנחומה, אמר רבי יהושע בן לוי, כשהגלה נבוכדנצר הרשע את ישראל לבבל, היו כפותים ידיהם מאחוריהם נתונים בשלשלאות של ברזל, אחד לשני כפותים הידיים אחורה, אחד לשני ככה, והוליכום ערומים כבהמות. זה היה ביזיון לא נורמלי לעם ישראל כשיצאו לגלות. שיירות של השארית הפליטה האלה שלא נרצחו, את כולם הפשיטו ערומים, וככה עם שלשלאות של ברזל, לקחו אותם ערומים עד בבל. כל מקום שהם עברו, תחשבו על הביזיון וכלס שהיה שם. רב פתח, שרב, כן, דיבר על מגילת אסתר, אז הוא פתח את הסוגיה, והיא פסוק מחבקוק. הוי משקר ראה ומספח חמתך, ואף שקר למען הביט אל מעוריהם. מעוריהם זה ערוותם, כאילו לא אדם שהוא ערום. אז הוא מסביר, מה פירוש המשפט הזה, הוי משקר ראה ומספח חמתך? הוי משקה, מי זה המשקה? זה נבוכדנצר. ראהו, זה צדקיהו. הוי משקר ראהו. כן, הוי זה שנתן להשקות את ראהו, את חברו. נבוכדנצר השקע את צדקיהו.
צדקיהו הפר שבועה לנבוכדנצר. נבוכדנצר הגיע לארץ ישראל, כבש את ירושלים, החריב את בית המקדש, שרף את היכלו. לקח את צדקיהו, לפני שהוא ניכר את עיניו, תפס אותו, רצח לו את כל הילדים שלו למול עיניו. כשגמר לרצוח את כל הילדים שלו למול עיני צדקיהו, ניכר את עיניו ולקח אותו לבבל. זה היה נבוכדנצר. כשהוא לקח אותו לבבל, הוא היה משקה אותו. ראהו, זה צדקיהו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אי רשע, אינו מלך כמותך, אינו רועה כמותך. איך אתה מתייחס לאיש הזה? אתה המלך, גם הוא מלך. למה האכזריות הזאת? אבל פה מדובר לא על אכזריות, אלא על ביזיון גדול שהוא עשה לו. מספח חמתך. מה אתה מספח בו דברים בחמתך? אתה כועס עליו. למה אתה עושה דברים כאלה נוראים? מה היה עושה? מה קשור למדרש? מה הוא עשה לו? מה? מה שכתוב בנביא כתוב, מה עוד הוא עשה לו? היה מאכילו פת חמה של שעורים. שעורים זה עושה קלקול קיבה. אנחנו אוכלים חיטים. שעורה זה מאכל בהמה. פת חמה, כן, גם היום מי שאוכל לחם חם, עוגה חמה, תמיד אמא אומרת, זה לא בריא לאכול את העוגה כשהיא חמה. צריך לראות שיתקרר. זה נהיה בצק, זה סתימת מעיים. לא טוב. הוא היה נותן לו לאכול לפת שעורים חמה. הוא משקה אותו יין מנגת חדש. יין שהוא עוד לא מוכן, יין חצי מצב. זה יין שהוא חצי חומץ, עוד לא מוכן. וכל כך למה? מה יש במתכון הסודי הזה של פת שעורים חמה ויין כזה, יין מנגת חדש? כדי שיתחוללו מאב, זה היה עושה לו קלקולי קירה. זה שכתוב, ואף שקר למען הביטן מהוריהם. הוא היה עושה לו את זה כדי להסתכל עליו, לא לבוש. מה זאת אומרת? אמר רבי חנינא בר יצחק, יקר עצמך ויקר אבותיך. תייחס אליו בכבוד. אתה אדם מכובד, יש לך אבות מכובדים. תייחס אליו כי יש לו, הוא אדם מכובד וגם אבותיו מכובדים. לא נכנסתם למלכות אלה על ידי שכיבד זקנך לזקנו. בזכות מה אתה נבוכדנצר נהיית המלך? למה, מה קרה? מה הסוד? איך נבוכדנצר זכה להיות מלך על כל העולם? איך? אומר המדרש, מאיפה זה כתוב? בישעיהו. בעת ההיא, ישעיהו, כן, הוא מת עוד בזמן הבית, עוד לפני החורבן. בעת ההיא שלח מרודח בלדן, בן בלדן, מלך בבל, ספרים ומנחה אל חזקיהו, וישמע כי חלב היחזק. מרודח בלדן, בן בלדן, זה או אבא או סבא של נבוכדנצר. הוא היה מלך בזמן חזקיהו. חזקיהו זה האבא של מנשה, שהיה אבא של יושיהו, שהיה אבא של יויקים, שהיה אבא של צדקיהו. אז זה בדורות למעלה. אמרו, מרודח בלדן היה עובד לחמה, הוא היה משתחווה לשמש. זה היה המקצוע שלו. והיה רגיל לאכול בשש שעות וישן עד תשע שעות. היה אוכל, שעה שישית, אחר כך הלך לישון עד שעה תשיעית. ואותו היום שחזר, גלגל חמה לאחוריו בימי חזקיהו. כשחזקיהו היה חולה. וישעיהו אמר לו, אתה תתרפא, הכל יהיה בסדר. כך כתוב במלאכים. ויאמר חזקיהו לישעיהו, מה עוד כי הרפא השם לי? ועליתי ביום השלישי בית השם. תתן לי מופת, תן לי זה אות, שבאמת הקדוש ברוך הוא ירפא אותי. ויאמר ישעיהו, זה לך האות מאת השם. כי יעשה השם את הדבר אשר דיבר, הלך הצל 10 מעלות אם ישוב 10 מעלות. הרי השמש, כשהיא זזה, אז הצל זז בהתאמה. אמר לו, הצל ילך פתאום אחורנית. השמש תחזור אחורה. שמעתם מה דרגה? השמש זורעת ממזרח למערב. פתאום שר רוורס, משלבת לילוכי. רוורס, אופ, הולכת אחורה. אמר לו, זה מה שיקרה. זה קרה וזה היה בירושלים, אבל שמש, אותו שמש היא מהירה בירושלים, גם מהירה בבבל. פתאום בבבל, הכל זז לו אחורה. ישן 9 שעות ועמד 4 שעות, וכיוון שנאור בשנתו, הוא, כן, אחרי האוכל, הוא הלך לישון. פתאום השמש חזרה אחורנית, הוא התעורר בשעה הרביעית, הוא ראה עוד מוקדם מדי. ראה מוקדם, אמר, אז אמר לעבדים שלו, מה, נתתם לי לישון יום בלילה? הוא חשב שכבר עבר יום. הוא התעורר למחרת בבוקר, הוא חשב. כי הוא ראה, פתאום הוא קם, יותר מוקדם ממה שהוא הלך לישון, לא הבין איך זה יכול להיות. וכיוון שנאור משנתו ביקש להרוג את כל עבדיו, אמר להם, הנחתם אותי ישן כל היום וכל הלילה? מה עשיתם? למה לא הערתם אותי? צריך להעיר אותי, אני מלך. אמרו לו, לא, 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 אל תדאג, אתה קמת בזמן, הכל בסדר, הרמו אותך בזמן. מה שעכשיו נראה לך מוקדם מדי, השמש חסתה רוורס. הוא לא אין דברים כאלה, אבל זה מה שקרה, השמש הלכה, אבל זה אנחנו באותו יום. אלא שגלגל חזר, חמה, חזר לאחוריו. אז הוא אמר לעבדים שלו,
וכי יש אלוקה גדול מאלוהי שיכול להחזירו? הוא אמר, האלוהים שלי זה השמש. הוא אמר, יש איזה אלוקים יותר גדול מהשמש שלי שהוא שולט עליה או מחזיר אותה אחורה? איך זה יכול להיות דבר כזה? אצלי האלוהים שלי זה השמש. אמרו לו, כן, אלוקו של חזקיהו גדול מאלוהיך. אמרו לו, ברגע זה יתקבל פקס מירושלים. זה חזקיהו, זה האלוקים שלו. הוא שולט על הכל. מיד עמד וכתב. על המקום הוא התרגש מרודח בלדן, בן בלדן, התרגש מאוד. מיד הוא כתב מכתב. ברוך אתה אדינו אלינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברי. כתב מכתב לחזקיהו. שלום לחזקיהו ושלום לאלוקי חזקיהו ושלום לירושלים. חתם מרודח בלדן בן בלדן. נתן את זה לשליחים, יצאו לדרך. כיוון שיצאו הכתבים והבולדרים, נתיישבה דעתו. תום הוא חשב מה הוא כתב. ואמר, הכבוד הזה שחלקתי לחזקיהו, לא חלקתי לו אלא בשביל אלוקיו. למה אני נתתי כבוד הרי לחזקיהו? שלום לחזקיהו, למה שלום? בגלל שאלוקים של חזקיהו. ואני מקדים שלום של חזקיהו שהוא בשר ודם לשלום אלוקיו? הוא אמר, שלום לחזקיהו, שלום לאלוקי חזקיהו, שלום לירושלים. אז קודם כל שלום לחזקיהו ואחרי זה שלום לאלוקים, זה לא יפה, זה לא נכון ככה לעשות. מיד, עמד מכיסאו פסע ג' פסיעות, הוא נעמד, פסע שלום, תעצרו, בואו, לשליחים, תעצרו, בואו, תחזרו. שלוש צעדים הלך, לכבוד השם. מיד עמד מכיסאו פסע ג' פסיעות ושלח, בולדרין והחזיר את הכתבים. שלח אנשים שיחזירו את השליחים, מהר ירוצו יחזירו אותם. וכתב ספרים אחרים. שלם לאלקה רבה של חזקיהו, שלום לאלוקי חזקיהו, ושלום לחזקיהו ושלום לירושלים. שלח מכתבים חדשים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עמדת מכיסאך ופסעת שלושה פסיעות בשביל כבוד שמי? כל הכבוד. חייך שאני מעמיד ממך שלושה מלאכים שיהיו קוזמוקרטורים. זוכרים את המילה קוזמוקרטורים? קוזמוס זה כמו קוסמוס, עולם. קרטורים, קרטיה זה שלטון, כמו דמוקרטיה, שלטון העם, דמו זה העם. קרטיה, שלטון, שלטון העם. קוסמוס קרטור, שולט על כל העולם. אני מאמין ממך שלושה מלאכים על השלושה פסיעות הללו. שלוש פסיעות, שלוש פסיעות, שלושה מלאכים, מסוף עולם ועד סופו. ואלוהים נבוכדנצר, אוויל מרודח ובלשצר. פה אני עושה, פותח רגע סוגריים, סוגריים חשובות. תחשבו מה זה, גוי. לכבוד השם פסע שלוש פסיעות. קיבל שמהילדים שלו שלושה ימלכו על כל העולם. נו, אני לא גוי. לא עובד לחמה. אנחנו יהודים. אם אנחנו עושים שלוש פסיעות לכבוד השם, אתה הולך לחברות, אתה הולך לקחת ספר מהארון, אתה הולך, לא יודע כמה, הולך לבית כנסת, הולך, בא לשיעור. תחשבו מה, איזה שכר מגיע לנו, שאנחנו יהודים, בנים חביבים של בורא עולם. לא איזה מרודח בלדן בן בלדן. ונאמן בא לשכר לשלם שכרו. הוא משלם שלם, לא לדאוג. סגרתי סוגריים. לפיכך, אמר הקדוש ברוך הוא, כבודך הוא כבוד זקנך ואביך לא נכנסו למלכות אלא בשביל שקיבל לזקנו. אמר הקדוש ברוך הוא לנבוכדנצר, אבא שלך וסבא שלך, כל הכבוד שלהם, זה בגלל הסבא של צדקיהו. בגלל חזקיהו שהשמש חזרה בשבילו וכל הסיפור, בגלל זה אתה זכית להיות מלך. זה ההבטחה, כן, בגלל הסבא שלו, הסבא שלך קיבל את ההבטחה הזאת, הכל בגלל סבא שלו. אז אתה מלך בכבודו. אלא בשביל שקיבל לזקנו של זה, ואתה מבזה אותו? אתה, זה מה שאתה עושה לו, אתה מבזה אותו, אתה לא מתבייש? סבאת קלון מכבוד, שתה וגם אתה והערל, תיסוב עליך כוס ימין השם, וכי קלון על כבודיך. אומר לך, וקוק, אתה חכה מה שמגיע, איזה ביזיון גם אתה תקבל, אתה מבזה אותו? גם אתה תתבזה. צדקיה בני מתבזה כדרך כל אדם המתבזה. יש כל אדם שמתבזה. אבל אתה הגדלת את בזליונו יותר, כי הוא נתן לו לאכול את הדברים הקולקלים האלה. אז חזקיהו, אז צדקיהו היה מקיא, מתחיל להקיא. הוא היה יושב ליד נבוכדנצר, מתחיל להקיא. מקיא ומשלשל בלי שליטה.
אז מיד היו מגיעים אליו, זה כולו מלוכלך, היו מורידים את הבגדים. ואז ככה היה מבזה אותו, כאילו בצורה אגבית כזו, שיתבזה, שיעמוד שם הערום. עכשיו תחשבו, הוא היה גם עיוור, חסר אונים, לא רואה. וכיקלון על כבודיך. מה זה כיקלון? כיקלון. כי זה להקי. קלון זה מלמטה, כן? כמו שם קולונוסקופיה, קלון, הכל מלמטה. מקי מלמעלן וקלון מלמטה. רבי ירמיה בשם רבי שמואל ברב יצחק אמר, כיוון שראו שני גדולי לגינותיו שמקי מלמעלן וקלון מלמטה, עמדו והעמידו מכיסאו והסירו את כתרו מעל ראשו, והסירו פורפירה שלו מעליו. שזה שכתוב בדניאל, ויקרא ידי ומיני. זה כבר כתוב כבר המדרש מספר את העונש של נבוכדנצר. עוד רגע נראה את זה. נבוכדנצר היה תקופה במלכות שלו שהוא השתגע, איבד את דעתו. וגם כן התייחסו דברים מוזרים, וגם כן אותו גם כן התייחסו לו כמו אל בהמה. והעמידו בעריאתו, עריית ביזוי, העמידו אותו גם כן, את נבוכדנצר, כשהיה משוגע, העמידו אותו גם כן ערום. ומי היו שני גדולי לגיונותיו? כורש ודריווש, אחרי זה נלחמו איתו. רבי מנחם חתני דרבי אליעזר בר אבינה בשם רבי יעקב בר אבינה, כל ביתו של אותו רשע לא נידונים אלא ערומים. כולם שם ימותו וידונו ערומים. נבוכדנצר, ערום. שתי אתה, שתי גם אתה והערל. אתה זה נבוכדנצר, גם אתה זה בלשצר, הוא גם את ערום. והערל זה ושתי. גם ושתי מתה ערומה. הרגו, כשהרגו אותה גם כן. ונראה את זה. זה כתוב במה שאני, בדניאל, דניאל פרק ד', שם מסופר שנבוכדנצר, אני לא אקרא לכם בפנים כי זה בארמית, זה ארמית קשה. נבוכדנצר חלם חלום, ובחלום הוא נבהל מאוד מהחלום הזה, והוא לא יודע מה פשרו. אז הוא קרא לכל החרטומים של בבל, אמר, תסבירו לי, מה חלמתי? אף אחד לא יודע להסביר לו. אז הוא קרא לדניאל. ענה נבוכדנצר, חלם חזית, והתדחלני והערורין על משכבי. אני פוחד, יש לי מלא מהמחשבות, וחזבי ראשי יבהלנוני, והחזיונות שראיתי בראש שלי זה משגע אותי, אני מבוהל. ומיני להנהלה קדמה, לכל חכמי בבל, תביאו את כל חכמי ברזל, ופרשה לא מעודים לי, הם לא מסבירים לי מה אומר החלון. על קדמה לדניאל, הגיע לפניי, עלה לפניי דניאל, דשמי בלשצר. גם לדניאל קראו בלשצר, בלשצר זה... הוא אומר, כשם אלוהי, בל זה העבודה זרה של בבל. בבל, בל, זה השם של העבודה זרה. שצר זה ראש. אז לאדם מכובד קראו לו, כאילו, הראש של העבודה זרה, לאדם מכובד. אז דניאל קראו לו בלשצר. גם לנכד של נבוכדנצר קראו בלשצר. ודירוח אלוקים קדישים ב... וחלמה קדמוי אמרת, יש לו רוח אלוקים לדניאל. אז קראתי לו שיסביר לו, אולי הוא יודע מה חלמתי. ואז הוא אומר לו, מה החלום? אני אגיד בשפה פשוטה. הוא אומר, אני חולם שאני שוכב ואני ישן תחת לעץ, שהעץ, השורשים שלו נכנסים לתוך האדמה. יוצא עץ גדול. והעץ הגדול הזה יש לו מלא ענפים גדולים, עד השמיים. ופירות יפים. ובענפים שלו יש מלא מלא ציפורים. כל ציפור העולם יושבות על העץ הזה. וכל חיות העולם נמצאות מתחת לעץ ואוכלות מהעץ הזה. ואז פתאום מגיע מלאך. ואומר, תקצצו את העץ הזה, תחתכו אותו. אז קוצצים אותו ומפזרים את כל הענפים שלו בציפורים, עפות ומתחקות, והחיות בורחות. ואני נשאר שם לבד, ואז הוא אומר, תקחו אותו, כן, ותקשרו אותו. שזה אומר ככה, נבוכדנצר אומר על עצמו, המלאך אומר, תקשרו אותו, ותתנו לו לאכול עשב כמו בהמה, ותנו לו להתרחץ בטל השמיים. הוא אומר, מוזר מאוד שקטסו את העץ, אבל השורשים נשארו, את השורשים של העץ לא עקרו. זה נשאר. הוא אומר, ואני משתגע מהחלום הזה, ככה שאומר דניאל, ככה אומר נבוכדנצר לדניאל. אומר לו, דניאל, תקשיב. החלום הזה באמת מדבר עליך. בהתחלה הוא אומר לו, תקשיב, זה כדאי לך. הוא אומר, הלוואי והחלום הזה יהיה על שונאיך. ככה הוא אומר לו, דניאל, דבר טוב. בהתחלה דניאל ככה אומר, ככה חושב, שעה קלה, יושב, חושב, לא יכול להגיד לו, חלום קשה. לא יכול להגיד לו מה זה אומר, ואז הוא אומר, תקשיב, שהחלום הזה יהיה על השונאים שלך, אדוני המלך, אבל אני אגיד לך מה החלום, ביקשת, אז אני אגיד לך מה החלום. אתה, אדוני המלך, מלך על כל העולם, וזה העץ הגדול, שאתה מולך על כל העולם, וכולם תחתיך, כולם תחתיך. אבל משמיים, בשמיים כבר נגמר ממך. אז החליטו לקחת לך את כל זה. למה? כי אתה מתנסה שאתה, כמו אלוקים, אלה על אב, הוא דיבר על עצמו, נבוכדנצר, במילים שהוא כמו אלוהים.
אתה אהבת על עצמך יותר מדי, ואתה לא נותן כבוד לבורא עולם, החליטו שמה שנתנו לך, לקחת ממך. והעונש שלך זה יהיה, שאת המלכות ייקחו ממך, באיזה צורה? שאתה תשתגע. כשאדם משתגע, עושה דברים מוזרים, מה עושים? קושרים אותו. ואז נוכל יביאו לך, אתה המלך, אבל אתה בשוגע, יקשרו אותך, יביאו לך לאכול כל מיני מאכלים, אוכל טוב וזה, אתה לא תרצה לאכול, אתה תרצה לאכול רק עשב. יביאו לך עשב, יביאו לך, ירצו לקלח אותך, לא רוצה להתקלח, תרצה רק מיטה לשמיים. תהיה משוגע לגמרי. לא ידעו מה לעשות איתך, בסוף יראו שאין תקנה, שום תרופה לא עובד עליך, ורק מדחי אל דחי, אבל בסוף יגידו, מסכן הבן אדם. אז יוציאו את הקשרים ממך וישחררו אותך, ואתה תרוץ, ותחיה ביערות, במדבריות, כמו חיה, כמו חיה משוגע לגמרי, חסר דעה לחלוטין. כמה? וזה בחלום, לא אמר לכם, 7 שנים. ואז אומר דניאל, כמו שיוסף הצדיק אמר לפרעו, אמר לו את החלום, ואמר לו גם מה לעשות. אמר לו, תקשיב, כל זה בגלל שאתה מתגאה. אמר לי, אם אדוני המלך רוצה שזה לא יקרה לו באמת, אז תפסיק להתגאות. אם לא תתגאה, הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, ההתראה הזו משמשת כתזכורת לפני הניתוק. תעשה מה שצריך, לא יעשו לך את זה. נבוכד נצר שמע את זה, אמר, בסדר, בסדר, אני עכשיו, מעכשיו אני ידעתי, מעכשיו, בסדר. הוא החזיק, אם אני לא טועה, 12 ירחים, לקצת ירחים, 13, 12 חודשים. הוא היה יותר ענב, הפסיק לדבר על עצמו מושגים של אלוהים, מלך. אחרי 12 חודשים, אז מספר נבוכד נצר, הסתובבתי בארמון וראיתי פתאום את בבל, את היופי, את האימפריה, את הזה. אף על עצמו. שכח את ההבטחה לפני שנה, חזקה על המת שמשתכח מן הלב. זה לוקח 12 חודש. גם הוא, כן, עבר 12 חודש, הכל היה רגוע, ברח לו. לקצת ירחין תרי השר, על איכל מלכותה דיבבל מעליך, והייתי הולך ככה בחצר המלכות. ענה מלכה ואמר, אז אמר נבוכדנצר, הלא די בבל רבתה, זו בבל הגדולה. דיענה בנתה, אני בניתי אותה. לבית מלכו, אני בניתי את זה לבית המלכות, בתקף חיסני ולעיקר אדרי, בתוקף, בעוצמה שלי ובלכבוד כבודי. רק אמר את המילים האלה, עוד מילתה בפו מלכה, עוד כשהוא אומר את המילים האלה, כל מן שמאי הנופל, יצא הכל מהשמיים, לך אמרי נבוכדנצר מלכה, מלכות העדת מנך, יצא כבת כל מי שאמר לו, אדוני עד מלך, המלכות מלכחת ממך. באותו שעה, השתגע, בא שעתה מילתה שפת על נבוכדנצר, שפת זה כאילו הושט עליו, ומין הנשת הריד, הוא נטרד מבני אדם, נהיה משוגע, והסבא כתורין יחול, אכל עשב כמו שור, ומטל שמיה גשמי, הצטבא, הוא היה מתקלח בגשם, עדי שערי כנשרין רבה ותפרוי כציפורין, היה לו שערות ארוכות, היה כמו נשר, כן, יש כאלה נשר שלו כזה כמו ציצה של, כך הוא היה נראה, משוגע, כל השערות, והציפורניים שלו נהיו ארוכות, כמו של ציפורים שיש להם תפרים כאלה ארוכות, היה נראה לא נורמלי. עד שהוא מספר שמה שאחרי 7 שנים, פתאום שבה עליי רוחי, וראיתי את המצב שהסתהלתי במראה, נבהלתי, לא הכרתי את עצמי. ונזכרתי וכל מה שהיה, אז הסתכל לבורא עולם, ואמר, ולקצת יום היה ענה נבוכדנצר, עיני לשמיה נטלי, הסתכלתי לשמיים, ומנדעי עליי יתו, והדעה חזרה אליי, ולהילאה ברחת, ובירחתי את בורא עולם, את השמיים. ולחי על מה שבחת, ולחי העולמים שיבחתי. והדרדי שולטני שולטן עלה ומלכותי עם דר ודר, שהוא שולט על כל העולם, והוא שולט על כל דור ודור. וכל דיירי הערה, כלא חשיבין, אמר, וכל הבריאות לא חשובים לפני בורא עולם. ודיירי הערה ולא איתי, דיימחי בידי ויאמר למה עבדת. ואין לי אדם אחד בעולם שיכול להגיד לבורא עולם למה לעשות. הוא אומר לנו מה לעשות, לא אני. כך הוא התחיל לשבח את בורא עולם. באה זמנה באותו זמן, חזרה אליי דעתי, יטוב עליי ולעיקר מלכותי אדרי, חזרתי לאדר מלכותי, וזה ויטוב עליי, סדרו אותי, ועל מלכותי חזרתי ונהייתי מלך, כאן ענה נבוכדנצר משבח ומרומם ומאדר למלך שמיה, די כל מעבדוי קשות, כל מה שהוא עושה אמת, ואורחותי דין, וכל מה שהוא פוסק זה דין אמת, ודי מהלכין בגבי אכילה השפלה, וכל מי שלא הולך איתו יכול להשפיל אותו. ככה נבוכדנצר חזר בתשובה. אל תדאגו, נשאר רשע. אבל לפחות מה...
אז הוא ביזה את צדקיהו. אתם זוכרים איך הגענו לצדקיהו? איך הגענו לכל הסיפורים האלה? ושתי אמרה לאחשוורוש, ושתי אמרה לאחשוורוש, תגיד, אתה נורמלי? בבית אבא שלי, כשהיו הורגים מישהו, מורגים אותו לבוש. ואתה מבזה אותי לבוא בלי בגדים? זה שקר. רגע, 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 איך אבא שלך, מה אבא שלך היה עושה? אבא שלך הרי על זה בדיוק נהנש. אבא שלך ביזה את כל גולי יהודה, לקח אותם בגלות הרומים, ביזה אותם. אבא שלך את צדקיהו המלך, ביזה. ולכן הוא נהנש בעונש הזה, כן? שהוא יהיה אלך, הרום, גמור, הורידו לו את הבגדים, ראו שהוא משוגע, לא היה מה לעשות איתו. ביזו אותו כמו שהוא ביזה. על מה את מדברת? את מגיעה ממקום יותר גרוע מאחשוורוש. ופה המידה כנגד, מתור לך כל מידה כנגד מידה. האישה המשוגעת הזאת לבשה, הרי במשתה אמרנו, גם ושתי המלכה עשתה משתה. אמרנו, מה זה הגם? כמה אני גמים? זה בא לרבות תמיד. היא גם לבשה כמו אחשוורוש שלבש בגדי כהן גדול, גם היא לבשה בגדי כהן גדול. את לובשת בגדים שהם לא בשבילך? בסוף יקראו לך בלי בגדים בכלל. שמים למידה כנגד מידה. את גולי יהודה לקחתם ערומים, את צדקיהו ביזיתם לשים אותו ערום? גם את וגם סבא שלך, שתיכם תמותו ערומים. ולמה נגזרה עליה גזרה זו, שהייתה מביאה בנות ישראל ערומות ועושות בהן מלאכה בשבת, ועל זה נגזרה עליה גזרה שתשחט ערומה בשבת, שנאמר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. היא הייתה עושה לבנות ישראל, מבזה אותם בעירום בשבת, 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 הכל קרה לה בשבת. ומה שאמרה לך שבראש, אתה לא מתבייש, אבא שלי לא היה עושה כדרים כאלה. גם אבא שלך עשה דברים כאלה. גם את כמו אבא שלך. שניכם מבזים, ולכן שניכם יהיה לכם בזיונות. אנחנו כבר השעה מאוחרת, צריכים לשים נקודה. אז עוד קטע אחד ונשים נקודה, שמשמע מאוחר מאוד. ונשאת המשל הזה על מלך בבל ואמרת. כן, זה נבואה. הנבואה הזו אומר ישעיהו. ישעיהו הנביא, כן, תחשבו, הוא מדבר בזמן סנחריב. בן חזקיהו. ונשאת המשל הזה על מלך בבל ואמרת, איך שבת נוגס, שבתה מדהבה, שבר השם עטי רשעים, שבט מושלים, נחה ושקטה כל הארץ פצחו רינה. גם ברושים סמכו לך, ארזי לבנון, מאז שכבת לו יליה קורת עלינו. הורד שאול גאונך, אמיית נבליך, זה נבואה על בבל, איך שהיא תיגמר. אמיית נבליך תחתיך יוצא, רימה ומכסיך תולעה. איך נפלת משמיים הלל בן שחר? זה נבוכדנצח, נפלת משמיים הלל בן שחר. נגדעת על הארץ חולש על גויים. אתה אמרת בלבבך, השמיים מעלה ממעל לכוכבי אל, ערים כסאי וישב בהר מועד בארקתי צפון, אתה אמרת, אני בורא עולם אני. אעלה על במותי אב, אדמה לעליון. ככה דימית את עצמך, שאתה אלוקים. אך אל שאול תורד, אל ירקתי בור, זה יהיה הסוף שלך. ככה הנביא ישעיהו הרבה הרבה לפני, ככה הוא מתנבא. כן, הוא מתנבא על זה, תחשבו, בזמן של מרודח בלדן, בן בלדן, שהוא היה סבא של נבוכדנצר. הוא כבר מנבא על הסוף. רואיך אליך ישגיחו, אליך יתבוננו, הזה האיש מרגיז הארץ, מרגיש מהמלכות. כשהיו רואים את נבוכדנצר, רץ בשדות. שערות מגודלות, בלי בגדים, ציפורניים, כמו שזה היה נראה כמו משוגע, היה משוגע באמת. יגידו, מה זה? זה שהרעדנו ממנו? כתוב שהחיות היו מפחדות מנבוכדנצר. כתוב שהוא היה לוקח הרי רוכב עליו. העולם רעד ממנו, בסוף היה משוגע, מסתובב כמו משוגע. וקמתי עליהם נאום השם צבקות, והכרעתי לבבל שם ושאר ונין ונכד נאום השם. אומר הנביא ישעיהו, הסוף של בבל יהיה שאני אחרית להם. שם ושאר ונין ונכד. ושמתי על המורש כיפות והגממיים, ותתייתי במטתי השמד, נאום השם צבקות. הקדוש ברוך הוא מבטיח, בבל תהיה לעולם, עד היום לא בנו את העיר בבל. עד היום זה חורבות. היום בארכיאולוגיה גילו את זה. עד היום זה... יש אפילו ברכה מי שרואה את בבל הארוסה. ברכה מיוחדת על זה. אומר המדרש, רב אמר, כל מה שאמר הקדוש ברוך הוא, בו אמר. והכרתתי לבבל שם ושאר ונין ונכד. מי זה? שם זה נבוכדנצר, ושאר זה אביל מרודח, ונין זה בלשצר, ונכד זה ושתי. כולם ימותו, אחד אחרי השני, טק, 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 לא יישאר מהם זכר, לא יישאר מהם זכר.
הכל מידה כנגד מידה, כל מידה כנגד... זאת אומרת, אנחנו נמצאים בסך הכל, עוד לא סיימנו את הנושא שלנו על ה... אנחנו באיזה פסוק אנחנו? הבאתי כבר החשבון. אנחנו פסוק י' ב', לא סיימנו את פסוק י' ב' עדיין, אבל נעצור כאן ורק תראו, כן? המשתה מתחיל בכל רעש גדול, המולה, חשברוש אף על עצמו. כמו הסבא של ושתי. הסוף יהיה כמו הסוף של הסבא של ושתי. בשלב הזה מי שנהנשת פה זה ושתי, לא החשברוש. חבל אומרים, למה היא נהנשה ולא הוא? כי היא זו שאמרה לו לעצור את בניי בית המקדש. זה לא היה רעיון שלו. זה היה רעיון שלה. היא אמרה לו, תגיד לי, אבא שלך רוצה לבנות בית המקדש? כורש נתן הרשות לבנות, אמרנו, הצהרת כורש. היא אמרה לו, מה שסבא שלי החריב, אתה רוצה לבנות? אני אשר לך שלום בית. אז הוא הלך איתה. הוא גם היה רשע, חזל אומרים, זה בא לו בטוב. אבל זה היה רעיון שלה. רעיון שלה, אז במשתה, היא מתה, לא הוא. שניהם חטאו. במשתה הזה היא מתה. וההמשך, בעזרת השם עוד יגיע. חזק וברוך.